אוקיי, אז אני חיכיתי לכם בשביל לפתוח אתכם את החבילה של מקדונלד. סלחתי, לקחתי ארוחת ילדים. בואו נפתח ונראה מה יש בתוך. אוקיי, זה החבילה שלנו, וזה המשחק. אוקיי, לא צריך מדבקות. אוקיי, בואו נראה מה קיבלנו. מה קיבלנו? כאילו עשיתי לכם, סתם כאילו לא פתחתי, אבל אני באמת פתחתי, פשוט לא הראיתי. אז בואו נראה מה יצא. מוכנים? אני חושב שזה יצא קלפים טובים, אז כאילו גרועים. אז בואו נראה. אומייגאד. אתם קולטים שיצא לנו אותה. אומייגאד, מה זה המזל הזה? כאילו, לא ידעתי שאפשר לצאת קלפים כאלה, חשבתי שיצא גרועים. מה? אומייגאד, של 260. הקלף האחרון. אומייגאד, של 220. אוקיי? היה כיף לפתוח איתכם. אוקיי, אז אני אגיד לכם כמה כל אחד עולה. זה עולה $100, זה עולה $200, זה עולה, $300, זה עולה 500 וזה 1,000. טוב, ביי, היה כיף לפתוח איתכם.